מה זה הפרופלורים האלה, מאחורה? לא יודע. עכשיו נלחמים באלה? We need to get past that gate. Move forward and activate those data posts. מה רואה אלה יש להם רובים? זה מתפוצץ הזה של הידור שזה סתם... זה זה יורים עליי זה הגנרטור הזה זה מתפוצץ נכון? נסה לראות עליו לא יודע מה זה שזוהר? לא נראה לי לא אז אנחנו לא יודעים איך לפתוח את זה לא יודע מה זה בדיוק איך אני מתפופף? בואו, בואו נראה שם אחד עם קוד מיטה, עושה סוף. קונטרול, לא יודע. ואני עולה אליו. אני אוריד לו שאטגן. שאטגן לפנים, יא מניאק. שאטגן. לא מזיז לו. וואי, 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 מה מזיין אותי? יש שם מלא למעלה. יש שם רובוט. או, זה. אתה תן מכלל, הם רצחים אותי, לא, לא, לא. אי אפשר לזרוק אותו מהרובוט? זה רימונים. או, הוא רסף. איפה אתה למטה? יואו, יש שם מלא, בואנה הם טעים. צריך לזרוק להם רימונים. לא, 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 זרקתי לידינו. אהבתי לו שתי רימונים. האלה שלמעלה זה בעיה. אוי, זה כל הזמן שזה דוחף אותי, אופר. אמרת לי למצוא נקודה אחרת? אני בורח לתוך המחסן הזה. יש פה אנשים. לא, יש פה מכוניות, בפנים, בתוך המחסן. הנה, רובוט נפל. יש רובוטים בתוך המחסן. מה, זה רק רובוט אחד יש פה. יש לי רובוט! מה חבא כולה? אה? יש את הסנייפר למעלה. נגמר לי כל החיים. פת רופות. אתה מלא, אין לך אנרגיה? אין לי אנרגיה. אני אביא לך רגע. יש שם עוד כאלה? לא. היי, משלתי סנייפר. כן, אני לא יכול להוריד אותו מבחוץ. איפה אתה? מסתובב פה. אני אביא לך זה, אתה לא רוצה זה? אנרגיה? כן. זהו. לא, אני מלא. יש פה את השוטגן שלי, אתה רוצה להרים אותו? או שזה לא משנה לי מה. יואו! או, קיבלת אף. מה פתאום נהיית טוב בזה? לפני זה היית פח.
יש, זה שמר לי את ה... שינגן. משתמש בטורטים האלה, את הרימ... הרימונים על הטורטים האלה אולי תהיה אבל. אין לי למה על עכשיו. הנה, אין טורטים האלה. אה, זה... רימונים נדבקים יש לי. אופ, זהר, זהר. לא, מה זה? קלקתי ממות. לא, שוטורת. אין לי אנרגיה לרפות עצמי. גם לי אין. זה לא פוגע בכלל. הדבר הזה מעיף אותי. אני לא יכול להרים אותך? לא. יש פה שילד. איזה שילד? יש לי שילד. אבל לא אפשר לראות איתו. הנה פה. בפינה הזאת. אפשר להגן איתו. כן, אבל אתה לא יכול להתקיף. כן, אני מגן עליכם ואתם מרססים. זה טוב. יאללה, בוא תגן. הנה, אני מגן. בואו, תרוג אותם. יש פה רובוט, איך? איפה מרססים אותי? אני לא רואה אותו. תגיד לי לאיפה להגן, אני יודע, יש פה מלא. אולי נזרוק עליהם רימון? למה אני זרוק עליהם רימון? אתה יכול לראות דרך השילד שלי? לא. אני חוסם אותך. נראה לי שזה חוסם. בא לפה רובוט. אני בלתי פגיע עם השילד הזה, אבל... מה אתה מחזיר להם את העירי עוד יום? לא, אני נותן לך מחסה. אני גם מתקיף אותה עם הצד השני. אני מתקיף אותה עם הצד, אני לא מבינים איזה בא להם. או, תראה כמה הם, יואו. יש פה עוד מכונה. אתה עולה עליו? טוב, הגנת עלי טוב דווקא. או! אוי, הוריד לי את כל החיים. מה? הפיצוץ של הזה. הרובוט התפוצץ. מה? יש שם רובוט, נראה לי שאין... יש לנו משהו. זרקו שם רימון. איפה? הכיוון שאני יורה בו. את הסנאפר שם. הורדתי בו. יו, עוד הפעם הוא הורג אותי, נו! למה הצלף הזה פוגע רק בי? אנחנו לא בטווח שלו נראה לי, איפה אתה? אתה לא קורא. אני הייתי לידכם עכשיו, אתה גנוב. הנה, הורדתי אותו. אתה לא הורדת אותו, אני רואה אותו שם למעלה, על הגשר. לא, לא, נדבר על זה.
על הרובוט, אני בכלל יורה על הרובוט, אני לא באזור שלך. תודה על הרימוני. אודי, אתה היית על האדיש לפני שנייה. איך לאט? בוטי, הייתי צמוד אליך. היית צמוד אליי? אתה בטוח שאתה לא מתבלבל עם אופר? לא, לא מתבלבל עם אופר, הייתי לידך, ואתה לא פזוט פה ממשיך להרוג אותי. יש שם עוד רובוטים, אתה יודע. כן, אני יורה עליו. ירד גשם. וואי, וואי, יש לו גם בזוקה. הנה, נפל. איך אתה אף גבוה? יש פה עוד איזה... עוד רובוט למעלה, לא? שזה הרוס. אתה יכול רק להוריד מהם את הנשק. עשיתי את הפסה, אני כאן. מה זה שמה למעלה? וואי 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 וואי, תראה מה יצא מפה. אוו... התחיל רסס. קטגורי ג'י. עוד רובוטים, אה? בסדר, עוד רגל. זה בזנב לא הוריד לו, איפה מורידים לו? נראה לי מכל מקום אתה יכול להוריד. הנה, הרדנו לו רגל. אוי, הוא מגיע אליי. עוד רגל. אין איפה לברוח, אחי. הוא לא יכול ללכת, אין לו רגליים. הוא יצמיח אותה מחדש. תקף, תקף. קור פייטר. אוי, אני זוויתי. הנה, הגב שלו הלך. הוא יצמיח רגליים מחדש. אורי, תוריד לו את הגב, תקף. כדור אחר... אין, אין לו גב יותר. אולי בפה? טוב, כמו לך דבורים. אוי, איך הוא הגיע כל כך קרוב? אולי בלשון, בפה, לא יודע. כן, הוא פתח את הפה שלו, נראה לי אפשר להוריד אותו. הוא חוזר למים. הוא בורח. אם נכנס למים אני טובע? לא יודע, לא יודע. איפה הוא הולך? איזה סיבוב. הנה בפה. איך למות? אוי, הרובוט הזה לא זז. ברח, רובוט. אי אפשר כוון שאתה בתוך המים, איזה פח זה. וואו, אני צריך לתקן את הרובוט. זה עומד? אני עוד לא בלשון. נתתי את הרובוט שלי. יש פה סנייפר. וואי וואי, מה הוא עושה? חשמל? חשמל לי את הצורה.
אני חטפתי את החשמל הזה. כן, גם אני. או, רוצה לאכול אותי. זה הצדים שהוא הולך לכיוון. אמר לי הכדורים ברובות. אוי, יש לי זפטה עם הלשון שלו. אוי, נברוך. אוי, איך הוא הגיע לפה? קח לפני שם. אוי, אוכל אותי. אני חייב אנרגיה. אוכל אותי. אתה לא בתיאבון, רק שלא אוכל אותי. מה זה, אני בתוך הבזה שלו, תראה. מה, נכנסת לתוך הגוף שלו? כן. מה זה, תראה מה יש פה. וואי וואי, ראיתי לו בזוקה לתוך הפה. תעשה לו, עושה לו נזק לתוך הפה, לתוך הגוף. עושה לו, אני לא יודע במה אני יורה פה, אחי. יש פה יצורים. אני הולך למות. אוי, אני מת. מה עשית שגרם לו לאכול אותך? אה? מה עשית שגרם לו לאכול אותך? מה אתה אמרו לו? כן. הנה, נהל הוא מת. שהוא הולך לישון. לא נשאר לו הרבה חיים. רק לא רואה לו בפה, בפה מוריד אותו. אה, הוא ישן. הנה, הוא התעורר. פותח את הפה. אוי! אנחנו אף מהר? הוא רץ אחריי. הלשון שלו, אם הוא מוציא את הלשון, תן לו לאכול אותך. מושך אותך עם הלשון אליו, נראה לי. אה, יש שם מלא אש בפנים בתוך הבומבום שלי. אוי! כל מיני צורים באים להרוג אותך. זה עומד. לא עומד עדיין. זוז, זוזי, אני יורד מה... זה לא חלק. מתנות! כמה מתנות? אה, הם ברוכות לי. יש, שמן, אני לא יכול להגיע. פה כל הקוביות שלי. אצלי, שומר לך עליהם. אני לא, אני חסם לי את הדרך. תראה בו. זאת הגופה שלו, מרכיבה פה. אתה להיכנס לו עכשיו לתוך הגוף? כל הקוביות נעלמו לי, נו. אז אני לא אקבל נקודות עכשיו, אני לא נוספתי את הקוביות האלה. פעם אחרונה היה לי הכי הרבה נקודות. תבטל בקוביות! זה זמן, זה לא קשור. אתה רואה, הנה, קיבלת S ואני קיבלתי B. עכשיו כל כך הרבה נקודות, איך יש לכם? אני לא מקבל הרבה.